מה יוצא לך מכל הצילומים האלה? מה אתה עושה עם זה? זאת אומרת, מה בדיוק עושים עם זה? צילמת, אוקיי, אז מה קורה עכשיו? What happens now? מה אתה עושה עם זה? הכי טובה הוא שם. מה? לוקחים את הכי טובה. מה אתה עושה עם זה אבל? נניח, נו, אז מה? אז מה? מפה נגיד, מוצאים אנחנו הפלג שלנו. לא. משעמם. אני לא מבין את העולם החדש הזה, כולם מצלמים. מתי הם מספיקים לחיות? הם כל הזמן מצלמים. כולם מצלמים את כולם. רק מצלמים, זה הכל זה. מצלמים, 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 מצלמים. אל תצלמו, תחיו. מה, מה? לא צילמת, לא חיית. אני חייתי ולא צילמתי. היום זה צילום לא... לא, לא... לא קונה את הסחורה. So I'm the only person here... One minute. Without all these electronic devices. Okay? I'm a free man. And you're all slaves. You're slaves to your gadgets. Absolutely right. You're slaves. 25 seconds. Okay. I couldn't care less.